אהלן וברוכים הבאים לעוד פרק של איך עושים את זה. והיום אני רוצה להסביר לכם על Data Merge. בהתחלה בעצמי לא ידעתי מה זה, והיום באמת נוצר לי צורך ולמדתי על זה קצת ואני רוצה להסביר לכם. אז בואו אני אתאר לכם סיטואציה ואתם תבינו את הצורך ואת השימוש באופציה הזאת ב-InDesign. כאשר אתם עושים מלא תגי שם, אז כמו שאתם מכירים אתם מעצבים את הטאג שם, ועל הטאג שם כמובן יש שם מתחלף. בדרך כלל אם זה איזה 10-20 אנשים אז באמת אפשר לעשות את זה ידנית, לפתוח, להעתיק את הקובץ ופשוט להקליד בעצמך את השם, אבל במידה ויש לך 150, 200, 250, 300 אנשים אז זה מתחיל להיות קצת פחות כיף. ויש את האופציה הזאת ב-InDesign בעזרת אקסל והטבלאות באקסל באופן אוטומטי לעשות פריסה ב-InDesign עם השמות אוטומטית. שמות מתחלפים אוטומטית, אתם לא תצטרכו להקליד שום דבר, כי InDesign יעשה את זה במקומכם. ובמקום שעכשיו תקלידו 150 שמות ידנית בעצמכם, InDesign יעשה את זה בפחות מכמה שניות בודדות, באופן אוטומטי ועצמאי. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז אנחנו עכשיו באקסל, וכמו שאתם רואים יש לי פה שתי טורים. טור אחד שהוא שם, וטור שני זה שם משפחה. במידה והטאג שלך וטאג שם שלכם זה שם ושם משפחה באותו שורה, אתם יכולים באמת להשתמש בטור אחד שזה שם ושם משפחה ביחד. במידה וזה טאג שם שזה שם ומתחת לזה שם משפחה או הפוך, אז אתם תצטרכו לעשות שתי טורים. אתם תראו את זה בהמשך למה. נחזור לזה. אז אוקיי. כאשר יש לנו וסיימנו להכניס את כל השמות לאקסל לשתי טורים במקרה הזה, אנחנו נצטרך לשמור את זה בפורמט מסוים כדי שה-InDesign ידע לקבל את זה. בואו נראה איך נעשה את זה. אז בואו ניגש לשמור. לוחצים על File, Save As, לוחצים על More Option, נותנים לזה שם. ב-Save As Type אנחנו נבחר ב-Unicode Text, Tools, Web Options, ואנחנו רק נוודא שבאנקודינג מסומן אצלכם UTF-8. זה החלק החשוב ביותר. נלחץ OK, אז אנחנו שומרים את השמות שלנו מתוך אקסל בפורמט של Unicode Text עם Unicode של UMF-8. ולוחצים Save. עכשיו כמו שאתם רואים, אני אכנס לתיקי ששמרתי בה. מופיע לי פה הקובץ שיצרתי אותו. שמות, אני פותח. וזה מראה לי עכשיו שתי טבלאות בתוך נוטפד של שם ושם משפחה בשתי טורים. ועכשיו אנחנו ניכנס ל-InDesign כדי לעשות את הפריסה של הטגי שם ונכניס את השמות באופן אוטומטי בעזרת Data Merge. אז איך אנחנו נעשה את הפריסה הזאת? כמובן שאת החישובים האלו אתם יכולים לעשות את שבא לכם, אני עשיתי את זה כבר ב-Illustrator. ואני עשיתי פריסה של שתי טגי שם, 2 על 4 על דף A4. כמובן שאתם תעשו את החישובים לפי הצרכים שלכם, אז אני בשביל הדוגמה הזאת אני אפתח את הדף A4 שלי עם מרג'ינגס של 0.3 סנטימים ונעשה קריאייט. אוקיי, ועכשיו אני אכניס את הגרפיקה של תגי שם ואני אכניס את זה פה בפינה השמאלית. ובעיקרון כשאתם עושים ממש איזה כמה תגי שם בודדים, אז מה שאתם עושים בדרך כלל, אני משער, אתם פשוט משכפלים באופן כזה את התגי שם ומכניסים את השמות ידנית. וכאן עכשיו הדאטה מרג' יעזור לנו בצורה. אז נכניס את אני הכנסתי את הגרפיקה. עכשיו אני הולך לייצר את התבנית של השם, איפה אני רוצה שהשם יישב ואיך הוא יהיה מעוצב. אז אני מכניס, אני אבחר פונט אסיסטנט, סמי בולד, אני אכתוב וכמובן אני רוצה שזה יהיה באמצע, אני רוצה שזה יהיה קצת יותר גדול וכן כמובן אני רוצה שזה יהיה כזה הרחב באמצע. יופי, מצוין. אוקיי, אז יש לי עכשיו טאג שם, לדוגמה, זה יהיה התבנית הראשית ועכשיו חלק החשוב ביותר שזה ה-Data Merge. מה שאנחנו עושים, ה-Data Merge נמצא, נראה לכם, נמצא ב-Window, Utilities, Data Merge. לוחצים. הופיע לנו פה חלונית כזאת פשוטה, לוחצים על המניו פה מצד ימין, Select Data Source.
ונכנסים לאותה תיקה ששמרנו את ה-Unicode Text, אתם זוכרים? הנה הוא כאן, בשם שמות. ואנחנו עושים, אני ממליץ לכם ללחוץ לך על ה-Show Import Options כדי לראות באיזה הגדרות זה מכניס. אתם תראו, לוחצים Open, ושימו לב, הוא מכניס לנו את הטאבים, Unicode PC, על פניו הכל בסדר, ואני לוחץ OK. יופי. כמו שאתם רואים, מופיע לי פה שם ושם משפחה, שזה אותם הטאבים שיצרנו כאן. כמו שאתם רואים, זה הטאבים שיצרנו באקסל. אם היינו עושים שלושה טאבים, אז היה מופיע לנו פה שלושה טורים, נגיד שם, שם משפחה ותפקיד. הייתי יכול לצורך הדוגמה לעשות פה טאב שלישי, שהוא היה נקרא תפקיד, וכאן שם הייתי כותב מנכ"ל, תפעול ודברים כאלו. לצורך הדוגמה לא עשיתי. אז נתחיל. אז אני רוצה שסרגי, שזה השם, אני מסמן אותו ולוחץ על שם בדאטה מרג'. כמו שאתם עושים, זה עושה גרשיים ושם, שזה השם של הטבלה, של הטור. עכשיו אני מסמן את השם משפחה ולוחץ על שם משפחה בדאטה מרג', שזה הטור של השמות משפחה. יופי. עכשיו, כמו שאתם רואים, אין לי פה מספיק מקום, אז וואלה, אני עכשיו יש לי זמן באמת לתקן את זה. אני עושה character, אני אקטין באמת את הפונט, אני אסדר קצת. יופי. עכשיו, מה ש-InDesign מראה לנו, זה שיהיה לי שם, ופה שם משפחה, זה כמו שאני רוצה. יופי. חוזרים לדאטה מרג' ולוחצים על ה-Create Merging Document. נפתח לנו פה חלונית, מסמנים All Records, במקום Single Multiply Records, ובגדול, פה אתם שמים לב שזה ה-Mergence שסימנתם בדוקומנט מההתחלה, ובגדול די סיימנו, אתם יכולים ללחוץ על Preview Multiply Records כדי לראות איך זה הולך, אבל בגדול זה אמור לעבוד. שימו לב, אני לוחץ Preview, ושימו לב, הוא עושה לי עכשיו באופן אוטומטית את הפריסה ב-InDesign עם השמות, אני לוחץ OK, אני מאשר לו, No Text, שימו לב. באופן אוטומטי הוא ייצר לי את תגי שם אחד ליד השני ככה שזה ייכנס לי בתוך הדף, ובדיוק במקומות שסימנתי עם הכלי של הטקסט הוא הכניס את השמות על פי הקובץ שיצרנו כאן. כמובן שאתם יכולים לבדוק את עצמכם, אבל זה לא מפקשש. השם האחרון זה יוליה ויצמן, וכמו שאתם רואים השם האחרון פה יוליה ויצמן, סך הכל 8 שמות. כמובן שזה לקח לנו כלום זמן, אם יש לכם 150 שמות, 200 שמות, זה באופן אוטומטי יפתח לכם דפים, יכניס עוד פעם את השמות וכך הלאה. ממש אחלה של כלי, אני מקווה שאתם תשתמשו בזה ומקווה שלמדתם משהו חדש. להתראות.